טבלה מעניינת שמתאימה למה שהרב אמנון ישרק אמר, שבפסוק ואלה המלאכים אשר מלכו בארץ אדום, אם תלכו את האותיות של המילים זה וו, אי, מם, א', ב', אדום, א', אובמה. יש לנו את המילים פה, אובמה. כן, מעניין מאוד. שבדיוק אובמה מופיע מתחת המילים ואלה המלאכים אשר מלכו בארץ אדום לפני מלוך מלך בישראל. שאובמה הוא המלך אדום לפני שנזכה למלך המשיח שימלוך בישראל. מעניין שמופיע פה בן ישי, כן, בן ישי המשיח משמע ישראל, כיוון צריך לשמוע, לקבל את שמע ישראל, יסוד התפילה על מלכות שמיים, וההבטחה שהארץ אשר נתתי לאברהם ליצחק, אתן לזרעך, אחריך, תן את הארץ, תבשינה עדה, שנה שמסוגלת כפי שמענו, בכל דברים בפירוש, שזו ההבטחה של הקדוש ברוך הוא, לתת לנו את הארץ, כמובן ששומעים, מקיימים את התורה, בכל זאת מה שמעניין זה, כפי שאמרנו, שבדיוק הפסוק הזה, ואלה המלאכים אשר מלכו בארץ אדום של ראשי התיבות שלהם אובמה, מופיע הנשיא אובמה, כיוון שדבר מאוד משמעותי ומעניין. כן, עוד פעם, טבלה מאוד מעניינת, משמעותית, שמלמדת, כן, שהכל הכל בתורה, שאם קיימים את התורה, אז זוכים לגאולה שלמה.